אוקיי, אז בואו נראה את תרגיל נוסף במבחן 2013 סמסטר א' א'. אז שאלה 5 סעיף ב', נתונה הפונקציה x מינוס פאי x מינוס e x מינוס 2, בלי לחשב נגזרת להוכיח שלמשוואה f tag שווה 0 יש בדיוק שני פתרונות ממשיים. אז הפונקציה היא x מינוס פאי x מינוס e x מינוס 2, x מינוס פאי, x מינוס e ו-x מינוס 2, וזה תרגיל 5 סעיף ב' במבחן 2013, וצריך להוכיח של-f tag x שווה 0, שני פתרונות מורשיים בדיוק. אוקיי, אז, ואנחנו לא יכולים לגזור. מה אנחנו כן יכולים? קודם כל אנחנו יכולים, אנחנו רואים איפה הפונקציה חותכת את ציר x, איפה הפונקציה עצמה שווה ל-0. הפונקציה שווה ל-0 בפאי, ב-e ובלאן 2. שימו לב שלאן 2 זה נקודה, כן, לאן 2 זה לוג בבסיס e של 2. אז e גדול מ-2, כדי לקבל ממנו 2, צריך שהחזקה תהיה שלילית. זאת אומרת, חשוב פה להבין שהערך הזה, שהמספר הזה, הוא מספר שלילי, ושני אלה חיוביים. פאי יותר גדול מ-e, נכון? כי זה 2 נקודה משהו, ופאי 3 נקודה משהו, אז זה נראה ככה. פה יש את לאן 2, פה יש את e, ופה יש את פאי. פה הפונקציה עצמה חותכת את 0, זה לא מה שאנחנו עושים, רוצים שהנגזרת. אבל כן אפשר, תראו, הפונקציה הזאת רציפה וגזירה על כל הישר הממשי, בואו נכתוב את זה, fx רציפה וגזירה על כל הישר הממשי, אז אינטואיטיבית אנחנו כבר יכולים לנחש איך הפונקציה נראית, זה לא יהיה הוכחה, אבל זה יעזר לנו אולי לכוון את ההוכחה, לא חייבים לעשות את זה, אבל זה נחמד, אז איך הפונקציה נראית? הרי את הסימנים שלה גם אנחנו יכולים לבדוק ולגזור. נציב למשל 0, 0 נמצאת פה בין לאן 2 ל-e. אז בנקודה 0, אם x שווה 0, יש לנו שלילי, שלילי, ומינוס של שלילי זה חיובי. זאת אומרת, הפונקציה חיובית פה, ואפשר לבדוק שהיא שלילית פה ופה וחיובית פה. פה הפונקציה שלילית, אז היא נראית פחות או יותר ככה, פה היא עולה, מתישהו היא חייבת לרדת, כי פה היא כבר חותכת את 0, והיא רציפה, שזה בדיוק האינטואיציה של משפט רול, שתכף נשתמש בו. פה היא שוב יורדת, כי אנחנו לא בדקנו את הנגזרת, אבל היא מתישהו צריכה, והיא שלילית פה, והיא הייתה חיובית, אז היא יורדת, מתישהו היא צריכה לעלות חזרה, פה היא אפס, ופה היא, כן, סליחה, פה היא כבר עולה. זאת האינטואיציה שלנו לגבי איך הפונקציה הזאת נראית. אבל האינטואיציה זה לא מספיק, אנחנו צריכים להוכיח שהיא באמת ככה נראית, זאת אומרת שהנגזרת מתאפסת בשתי נקודות בדיוק. שזה נקודה פה בין לאן 2 ל-e ונקודה פה בין e לפאי. אבל אנחנו יכולים להשתמש במשפט רול, אני מזכירה את מה שמשפט רול אומר, שאם בקטע סגור פונקציה רציפה וגזירה, יש היא צריכה לגזירה בקטע הפתוח, אבל הפונקציה הזאת גזירה ורציפה על כל הישר, אז אני לא נכנסת לדקויות האלה. אז הפונקציה שלנו, אם אני מסתכלת עליה בקטע לאן 2 e, היא רציפה וגזירה, ובלאן 2 וב-e היא שווה, אז fx, f של לאן 2, שווה ל-f של e, שווה ל-0. לכן קיימת לפחות נקודה אחת שבה נגזרת מתאפסת, אז לפחות c1, או יותר, כן, אנחנו נצטרך לטפל בזה תכף, איפה האחווה? אז לפחות קיימת לפחות נקודה אחת, נקרא לה כרגע C1, שבה F tag C1 שווה 0, באותו אופן F של E שווה ל-F בנקודה פאי, ששווה ל-0, לכן קיימת לפחות נקודה אחת, C2 בין
e לפאי, ופה זה בין לן 2 ל-e, שעבורה f של c, f של c2, f tag של c2 שווה 0. אז מצאנו שתי נקודות. אז שתי נקודות יש שבהם נגזרת מתאפסת. השאלה היא איך אנחנו יודעים שיש שתי נקודות בדיוק. אז איך נדע, איך נראה, איך נוכיח שיש בדיוק שתי נקודות כאלה ולא יותר. נקודות מבוקש בשאלה. C1, C2 ולא יותר. אז שימו לב שבגלל ש-F היא פולינום ממעלה מ-3, אז F tag X פולינום ממעלה 2, ולפולינום ממעלה 2 יש לכל יותר שני שורשים. ולפולינום ממעלה 2 יש לכל היותר שני שורשים, לכן יש בדיוק שתי נקודות כאלה, C1 ו-C2 ולא יותר.